שאני אספר את הסיפור מהחסיד הזה. והיה ביום שישי, אבא מאוד התכונן שיגיעו חסידים ואורחים, והוא בא הביתה אחרי התפילה ולא היה לו אף אורח אחד. אז אני סידרתי את השולחן, ואבא נכנס ועוד הכניס שתי כיסאות לשולחן, שיהיה לו מקום בשביל אורחים. הוא הלך לבית הכנסת וחזר מבית הכנסת, חוזר הביתה, הוא חוזר בלי אף אורח. ולי היה צער גדול מאוד, שאבא בא הביתה ואין לו אורח, והוא התכונן לכל כך הרבה אורחים. מה לעשות, היה לי הרבה צער, אבא התחיל להגיד שלום עליכם, ופתאום דופקים בדלת. ונכנס הגבאי של בית הכנסת, ומביא כמה אורחים. אומר לו, סולבר, אני רוצה להגיד לך, אמרתי להם שאין בית יותר טוב מאשר אצלך. אצלך אפשר להרגיש הכי טוב. נכנסו 5 אורחים, הורים ו3 ילדים. נו, ואז התחילה השמחה, התחילו להגיד שלום עליכם, ולאכול, ולרקוד, ולשמוח. זו הייתה שבת, שאני כבר לא זוכרת שבתות כאלה שהיו אצלנו בבית. והיהודי הזה גם היה הרבה שנים ידיד בית. הוא היה בא, ואמא הכירה את המשפחה וכן הלאה. ציפור, את זוכרת שאמרת לי פעם שמאז שסבא נפטר, את לא היה לך לנסות. לא. באמת? למה? אבא היה מתיישב לליל הסדר, והוא היה מתחיל לספר את ההגדה, אז כאילו הוא הוציא אותך במצרים. זה לא היה סתם סיפור, סתם לקרוא. הוא היה מחדיר בנו את האהבה ליציאת מצרים, והרגשנו כולנו איך הים נפקע, ואיך אנחנו יוצאים ממצרים. באמת, אני אומרת, אתה זוכר את זה פעם, היית אצלנו, אמרם? לא? לא היית לא. אני אומרת לך, זה היה דבר כזה שקשה לתאר. סבא היה סיבה סבבה. אז הייתה דודה חנצ'ה, אתה זוכר? הייתה להם דודה חנצ'ה, ודוד ברוך היה אצלנו בליל הסדר, ומאז, הבנות בחדר אחד רקדנו, הגברים בחדר שהיה ליל הסדר, הייתה שמחה כזאת שקשה לתאר. כשהם הלכו הביתה הם אמרו שליל הסדר אסור לעשות לבד, רק עם דוד סולבר. סולבר יודע להעביר את ליל הסדר כאילו את בעצמך יוצאת ממצרים. הוא היה הרבה בבית? הרבה בבית לא, אבא היה הרבה מאוד בחוץ. הוא היה במסירות נפש, נותן הרבה תשומת לב לחסידים בשביל להחדיר אותם לברסלב ולספר להם. אמרם עוד זוכר את זה, אני לא צריכה אפילו לספר, זה אתה יכול לספר אמרם. איך הוא היה מחדיר לכל אדם, הוא היה גם שומע הרבה, כשהידע שמישהו תלמיד חכם יושב ומדבר, הוא אהב לשמוע ואחר כך גם לספר, ולהעביר כל דבר שיש גם במישהו אחר. זה היה מדהים, אתה זוכר את זה? יש גם סיפור שהנכד של הרבה היה פה, הרב אברום, אם אתה זוכר. כן? נכון, והוא היה גר בבתי הונגרים, זה אתה זוכר? כן, כן. אז אבא היה הולך אליו כל הזמן, מה זה הנכד של הרבה, לשמוע ממנו ולספר. שבתות הוא היה מביא אותם אלינו הביתה. ואז אני זוכרת שהרב אברום אמר לנו, הרב אברום, מראה היידיש שוות, ובסטרף הוא מירה היידיש שוות, הכוויל הר ודוד הצלס. ביידיש, הוא לא דיבר עברית. רצה לשמוע מה אבא מספר. לא היו לו ילדים, אני חושבת, כי פה, אני לא יודעת, אולי בחוץ לארץ היה לו, אבל פה לא היו... זה בן במוס. כן, אני לא יודעת.
והאישה כל כך אהבה את הילדים, וכל כך פינקה אותנו, וליטפה אותנו. היא תמיד הייתה אומר, אשרי האדם שיש לו בן כזה, שיש לו אבא כזה, שיש לו בעל כזה. הייתה אומרת לי, אמא ולנו, הייתה כל הזמן, היא אהבה את אבא אהבת נפש. אתם זוכרים דברים מטבריה? מטבריה? ודאי שאני זוכרת דברים מטבריה. מטבריה, אני לא זוכרת את הסיפור מטבריה שהרב ישראל היה, אבל זה גם שמעתם וזה גם אני שמעתי. דברים אישיים מטבריה, מה שאת, זיכרונות שלך ממש חזקים שעדיין. דבר חזק יש שהפולני הגיע, הבקר הזה, והוא פתח לאבא מאפייה והוא השאיר אותו עם המאפייה והוא עזב אותו. אתה יודע את הסיפור הזה? שמעתי שהוא היה עובד במאפייה. זה סיפור מעניין, סיפור מעניין. זה לא שלאבא לא היה טיפוס שעובד או משהו כזה, אבל יהודי בתפילה ניגש אליו ואומר לו, תראה, אני בא מחוץ לארץ, פליט, ואין לי מה לעשות. אני עבדתי במאפייה, בטבריה אין מאפייה, ואין לי מה לעשות פה. אולי אתה יכול להציע לי, אולי אתה יודע מישהו שיש לו קצת כסף, שהוא יפתח מאפייה, אני אעשה אותו לעשיר. הוא אומר, אתה לא צריך לעשות לעשיר, אתה צריך לעשות שיהיה לנו פרנסה. עשיר זה לא חשוב. אז הוא אומר לו, נו, תנסה ותראה. אבא הציע את זה לכמה אנשים, אבל אף אחד חשב מה טבריה צריכה מאפייה. אז אבא התחיל להתעסק עם זה, והוא לקח הלוואה של כסף, ופתח מאפייה, והמאפייה הצליחה בצורה יוצאת מן הכלל. האיש הזה עבד, ועשה לחם ועוגות, ועוגיות, ולחמניות, באמת הוא מאוד הצליח, חלות מאוד טובות, והיו באים מקיבוצים לקנות. ובאמת המצב של אבא החזיר את החובות, ומצבה הלך והשתפר. יום אחד בא יהודי להתרחץ לטבריה, הוא נכנס ורואה את הלחם ואת החלות. אז הוא אומר, מי עושה את המאפייה? הוא רוצה לדעת מי המומחה לאפייה. אז הלכו וקראו לו, והוא בא, והוא דיבר איתו, אומר, מה אתה עושה בטבריה? מי שיודע לעשות דברים כאלה, תבוא לתל אביב, זאת עיר. ואז תתחיל להרוויח כסף, מה אתה עושה פה? והוא כנראה הסכים לנסוע איתו לתל אביב, השאיר אותנו עם המאפייה, ובלי ידע. ואבא נכנס למאפייה, לא הייתה לו ברירה, מה הוא יעשה? א', הרבה אנשים פה קונים לחם, ואבא היה מאוד מוכשר, הוא היה איתו בערבים, אז הוא ראה מה הוא עושה, וכשהוא הלך, אז באמת, הוא נסע לתל אביב, ואבא נכנס למאפייה, התחיל לאפות לחם, ואבא מאוד הצליח. אמא נכנסה לעבוד איתו, אם לא תתן לו. אז יום אחד אמא שומעת איך שאבא עומד על יד התנור, ואומר, אוי ומיר, זה התכלס שלי, מה אני עושה על יד התנור הזה? אז אמא נקשה ואמרה, סולבר, מהיום, ביידיש היא אמרה, לפון ein, ist du nicht seinen Mafia. Du musst gehen lernen. Ich kann sich schon Eizi geben. היא אמרה לו, מהיום אתה יותר לא נשאר במאפייה. אתה הולך ללמוד, ואני נכנסת למאפייה. וכך היה. אמא לא נתנה לו יותר להיות. אמרתי, דבר כזה היא לא רוצה, אם הוא לא לומד, ובאמת מה היא עשתה? אמא נכנסה למאפייה, והתחילה לאפות לחם, ואבא הלך לישיבה, וישב ולמד, והביא שוב אורחים, והעולם שלו התחיל להתנהל מחדש, כפי שהוא התנהל לפני כן. לאמא היו חיים מאוד קשים, מאוד מאוד קשים. אנחנו הילדים נכנסנו למאפייה, אני הייתי אז
אולי בת 6 או בת 7. ושמנו לי שרפרף קטן, ואני הייתי קולה את האכלות לשבת. נחמן אחי היה עושה ואני הייתי קולה אותם. וככה המשכנו עוד כמה שנים לעבוד, אבל אבא ראה שאמא עובדת כל כך קשה. והוא לא יכול היה לעמוד בזה ולראות איך בבית מתנהל הבית עם הקושי של המאפייה, ואז כבר כנראה היה להם גם קצת כסף. אז ערב אחד אני שמעתי שאבא אומר לי, אמא, אסתר, קודם את אמרת לי שמהערב את יותר לא עובד, אתה לא עובד. עכשיו אני אומר לך, מעכשיו אני מתחיל לטפל שאת תעזבי את המאפייה. יותר אי אפשר ככה. ואבא השיג מישהו שקנה את המאפייה, והם עברו לירושלים. כשהוא בא לירושלים, אז הם פתחו חנות של תבלינים. אמא עמדה בחנות מספר שנים, אבל זה לא כל כך הצליח, היה הרבה עבודה, וזה לא כל כך הכניס, וסגרו את החנות. אבל הרבה שנים היו קשים מאוד. הוא היה מטפל בה יפה, הוא היה... אבא, א', כנראה שהיה ביניהם כימיה כזאת, שהם לא צריכים היו לדבר. זה נכון, נעמי? הוא היה נכנס, אז ראית ששניהם מאושרים, ואמא הייתה מגישה ונותן... אתה לא זוכר את התקופה שאבא אכל שמן עם מלח? אתה זוכר? כן, ודאי. אז אמא הייתה תקף מגישה לו שתייה ומה שהיה בבית, אבל הוא היה אוכל את השמן, מלח ותה. אפילו לא קפה, לא חלב. אבל פעם הוא בא הביתה והוא היה מאוד, הרגיש מאוד לא טוב, והוא שכב. אז אני זוכרת שאמא בישלה לו במיוחד מרק. ואבא אמר, מה זה, בחול, מרק, מי אוכל? הוא לא הבין מה היא מדברת, הוא לא רצה לאכול את המרק בחול. אז כל השבוע היה אוכל את הלחם הוא היה גם צם פעמיים בשבוע שהוא היה צעיר. כשהוא התבגר הוא כבר לא צם. היה צם ביום שני וביום חמישי, הוא היה צם. וביום שבת צריך היה להיות בבית מכל טוב. והוא לא אכל הרבה, רק כל דבר שהוא טעם, מה הוא אמר? לכבוד שבת קודש. זוכר את זה? לכלום את שבס כזה. ככה הוא היה יושב ואומר על כל אוכל שהוא עשה. אני גם לא אשכח את הברכות שלו. איך הוא היה מחזיק את החלב ומברך, זה היה לוקח זמן. כל דבר היה משהו קדושה. זה לא היה דבר שגרתי בבית מה שאבא עשה. את הזמירות שלו, היה לו קול גם ערב, נכון? והיה שר את כל הזמירות ורוקד. מה אני אומר לכם, הדבר הזה חסר, כבר לא רואים את זה בימינו. ממש לא רואים דבר כזה בימינו. מעשה חסד, ככה. מעשי חסד, אז יש לי סיפור מאוד מעניין. אבא, זה כבר היה בשנים המתקדמות, כבר בבית הילדים מאוד גדלו, אבל אבא היה הולך לבית הכנסת, אז זה עוד אפילו לא היינו כל כך גדולים. הבית כנסת היה, יצאו מהשער של מאה שערים האחרון, על יד ברמן, והיו יורדים, היה בית כנסת של ברסלב, אתה זוכר את זה? אתה זוכר. אז הוא היה הולך לשם להתפלל. כשהיה הולך להתפלל, היה רואה ילדים מסתובבים ברחוב. אז פעמיים, 3, פעם הוא הולך מוקדם בבוקר, הילדים בחוץ, הוא היה קר, שואל, מה אתם עושים בחוץ? אז הוא סיפר שהאבא שלהם נפטר, ואמא יוצאת לעבוד, ובבית, אבל מה יש להם לעשות בבית? אז הם יוצאים, מסתובבים ברחוב.
אז אבא לקח את הילדים איתו לבית הכנסת, ידע שהיא הלכה, היא לא תחפש אותם. ואחר כך הם סיפרו שהוא קנה להם משהו חם, נתן להם. ובערב הוא הלך לאמא, ואמר לאמא שהוא מאוד מצטער שהוא רואה את הילדים מסתובבים בחוץ, והוא שמע את הסיפור והוא מאוד מבין, אבל אולי היא מרשה לו לקחת את הילדים ולסדר אותם בחדר. אז היא אמרה לאבא, הלוואי ויהיה מישהו שיתעניין, שיסתכל עליהם, שיעשה משהו בשביל הילדים. אז הוא לקח את הילדים, אז היא אמרה כן. הוא לקח את הילדים, סידר אותם בחדר. אז לא היה חדר ברסלב, נכון? באותם הימים היה איזה ברסלב? לא. ונתן אותם כנראה לחדר רגיל, והוא הלך לרבא להתעניין, איך הם לומדים, ומה לעשות, וכן הלאה. אז הילדים מאוד הצליחו. אז היא סיפרה שלבר מצווה שלהם, הוא הכין אותם לבר מצווה. היא סיפרה שהוא היה בבית הכנסת, אצלה בבית הכנסת, איפה שבעלה התפלל, עמד על יד הילד. וואו. והוא הביא את כל מה שאפשר להביא לבר מצווה, אז היו מחלקים לקח. היא סיפרה בדיוק את הסיפור עם הלקח, הביאה. והוא דאג להם בעצם, הוא אומר שעד שהם גדלו וכבר התחתנו, היא אומרת שאף שידוך היא לא עשתה בלעדיו. והיא פעם אמא שכבה בבית, הייתה במצב מאוד קשה, נכנסת אישה, והיא אומרת לה שלום, והיא אומרת לה, אני צריכה לבקש ממך מחילה. אז אמא אומרת לה, למה את צריכה לבקש מחילה? לא, אני אפילו לא מכירה אותך, אז למה את צריכה לבקש סליחה? שנית, אני סולחת לכל עם ישראל, היא ידעה שהיא במצב קשה מסכנה, לכל עם ישראל היא סולחת. אז היא אומרת לה, לא, אני רוצה לא לעם ישראל, שאת תגידי שאת סולחת לי. אז היא אומרת, אני אספר לך. אני רואה שאת לא מבינה מה קרה. אז היא סיפרה לה את הסיפור עם הילדים, איך שאבא טיפל בהם וכן. איך שאבא טיפל בהם ומשהו הכל עשה, אז הוא גזל זמן מהאישה מהבית. ולכן היא רוצה שהנה את יודעת מה היה, שהיא תגיד שהיא מוכלת. אז היא אמרה לה, אמא, ברוך השם, הוא עשה מצווה כל כך גדולה, הלוא אני צריכה לברך אותך, ושאת צריכה לסלוח לי, אם אני אגיד לך מילה לא טובה. הלוא את גרמת לזה, ככה אמא אמרה לה, מדהים. היא אומרת, הלוא את גרמת, שבעלי הגיע למצווה כזאת גדולה. אז אני מודה לך מאוד על זה שאת, היו דברים מדהימים. זה היה בית שאנשים לא ידעו. אני אספר לכם סיפור, אני נולדתי בירושלים, והייתה תקופה בין זה שהם היו בטבריה, אז הם באו לירושלים איזו תקופה, והייתה כמו ביטלה. אז לא היה לנו בית, היינו אצל אשתו של הרב ישראל הקדום. היה לה בעל, נדמה לי שגם כן קראו לו הרב נוסו. אז זהו, אז באנו לשם, ואמא הייתה שם איזו תקופה. ואמא מצאה בית, אבא אף פעם לא הטריד אף אחד, והתחילה קצת לבשל וזה. ולאה באה איזו אישה זקנה שכבר הייתה במצב מאוד ככה קשה, בעיר עתיקה. אז אמא כשבשלה לשבת, אז היא הייתה שולחת אותי עם סל. ואומרת לי לתת לאישה הזאת. ידענו, אמא הייתה הולכת לבקר אותה לראות באמצע שבוע איך היא מרגישה.
וככה כל יום שישי הייתי הולכת עם הסל הזה לאישה הזאת. תראה, ילד הולך פעם, פעמיים, 3, 10, 12, אז לא הבנתי, היא הייתה אומרת שהיא צריכה להחזיר לה, אני לא הבנתי מה זה להחזיר. סתם אמרתי, אני צריכה לראות מה אמא מחזירה, מה אמא שלי כל כך הרבה חייבת. פתחתי את הסל, וראיתי שמה שיש כזה של אוכל, אתה יודע שהיו כאלה תאים שהיו מכניסים לפועלים, אז כזה היה בפנים, והיה באחד מרק ומטריות, ובשני היה בשר, דג, אני יודעת, שהיה לשבת שהיא בשלה, היא שמה לה בחלב וחתיכת עוגה ולפתן. מה שהיה, אז ככה היה הכל מחובר בקופסה קטנה ובתוך הסלית הזאת, ואני הייתי הולכת. כשעשיתי את זה, אז הרגשתי מאוד לא נוח. באתי הביתה לאמא. קודם אמרתי, אני לא אספר לה, כי יהיה לה עוגמת נפש, היא רוצה כל כך שזה יהיה בסתר, ואני פתחתי אבל לא יכולתי לעשות שקר בנפשי, ואמרתי לה, אמא, תראי, את כל שבוע נותנת לי את הסל, ואת אומרת לי, את צריכה להחזיר לה. אז אני מאוד חשבתי שאת חייבת משהו ככה רציני, ואני כל הזמן דאגתי כמה שאת חייבת, ומי יודע כמה זמן את צריכה להחזיר לה. אז פתחתי וראיתי מה שיש. אמא, אני לא אספר לאף אחד. כאילו לא ראיתי את זה, אבל לך הייתי צריכה לספר את זה. אז היא אומרת לי, לא, אני מחזירה לה. את הכלי שהיא שמה לה את הדברים, לה אין, אבל היא הייתה שם והיא ראתה שיש דבר כזה שאפשר לשלוח שזה לא יישפר, אז היא הייתה באמצע שבוע לוקחת את זה ומחזירה לה את זה. אתה מבין? אז היא אומרת, חס וחלילה, ודאי צריכים להחזיר לה, זה שלה. את ראית אצלנו בבית שיש לי דבר כזה. כל שבוע אני מחזירה לה. זה הדבר מדהים. חזק. מתן בסתר. מתן בסתר. וזה היה כשלא היה לה, שבקושי היה לה בשבילנו. זוכרת, רבי ישראל מספר רבי ישראל קרדונר קצת? קוראים רבי ישראל קרדונר ככה... מה זה היה מספר? הוא היה מספר הרבה מישראל קרדונר, אבל אני אומר לך את האמת, כבר אחר כך כל כך התרשמתי מאבא, זה לא צחוק, שנשכחים הדברים כן. אני זוכרת דבר חזק, כשישראל קרדונר היה נוסע לצפת, אז לא היו נוסעים, הם היו הולכים ברגל מטבריה למירון. כן, עוד פעם פשוט, אני מאוד רוצה לקחת את זה. כל קטיעה כזאת, אני לא יכול לקחת. אז שרבי ישראל קרדונר. כן. אז כשישראל קרדונר נסע, זאת אומרת, הם הלכו, הם לא נסעו, הם הלכו ברגל מטבריה לצפת. ואז כבר אבא היה נשוי, אני לא אישה. וסבא היה בא לאמא והיה רואה את אמא תמיד לבד, בעלה אף פעם לא איתה. אז הוא התחיל להגיד לי, אמא, תגיד, בשביל מה חיתנתי אותך? שבימים, בלילות, שיהיה לך בעל, שיהיה לך מישהו, ואת כל הזמן לבד. אז אמא אמרה לו, סרולבר אומר שאף פעם בן אדם לא לבד. אז דבר ראשון, אני לא לבד. וזה שהוא עושה כל כך הרבה חסד, אז בוודאי גם לי יגיע משהו קטן, לא הרבה, אבל משהו קטן. אז כבר הרווחתי. ואתה אומר שהוא איננו איתי? הוא איתי. אז סבא בכל אופן מאוד כאב לו. וכשאבא חזר הביתה עם ישראל קרדונר,
אז סבא נכנס, אבל כשישרול היה, אז הוא לא דיבר. אז וחלילה, בכל זאת לא לפגוע. אבל ישרול קרדונר אמר אז דבר מאוד יפה. ישרול קרדונר אומר שלפעמים האדם עצמו לא יודע לאן הוא הולך. יש לו איזו משיכה טבעית, שהוא צריך להגיע לאיזשהו מקום, ואנחנו אפילו לא יודעים מה אנחנו נעשה שם. אז באתי לסולבר, וסולבר ישב ולמדנו קצת, ואחר כך החלטנו שהולכים למירון. ובאנו למירון, אז היה יהודי מאוד חולה. וברוך השם שהגענו ויכולנו קצת לסעוד אותו בכדי, אז מירון לא היה כמו היום שיש הרבה אנשים, היו מעט מאוד אנשים. אז אנחנו סעדנו את האיש הזה, וברוך השם עד שהוא הרגיש יותר טוב, ועד שהחלטנו שאפשר קצת להוציא אותו משם, שהוא לא יישאר לבד כשהוא חולה. אז הוא אמר את זה ככה כללי, אז ברוך השם שהשם עשה לנו ניסים כאלה שזכינו במצווה כל כך גדולה, צריך לברך את השם. זאת אומרת, הוא אמר לסבא, תראה, שצריכים ללכת, כל פעם יש משהו אחר שצריך לעשות. אני זוכרת שאמא סיפרה עד כמה אני זוכרת שסיפרת לי פעם שהייתי כאן עם אשתי, סיפרת לי על היחס של אמא לפתק. אז סיפרה לנו פעם שהיא אמרה לכם שאין לכם מה לפחד שהפתק. לא, בטח. אנחנו פעם התכוננו לצאת והתלבשנו, אנחנו יוצאים ומשאירה דלת פתוחה והולכת. שאלתי אותה, אמא, אפשר להשאיר בית כזה פתוח, ואנשים עוברים, אני יודעת. אני אומרת, אל תדאג, לא, פתק בבית. זה ממש עוד... היה לכם... רבי ישראל היה מספר לכם, ידעתם משהו על עבודת השם שלו? ידענו על עבודת השם, ראינו גם שהוא היה בבית, אז הוא לא ישב ושיחק, הוא ישב תמיד ולמד, וכשהיה לו ככה משהו שדיבר לי ליבו, אז תמיד היה מישהו שהיה מספר לו אחר כך, ואומר לו מה שהוא למד, והיו שניהם יושבים, בכל אופן, הסבא של עמרם היה נכנס הרבה אלינו, הרב שמואל הורוביץ, בטח, הוא היה הרבה אצלנו בבית, והם היו מדברים על ליקוטי מוהר"ן ועל ליקוטי תפילות, הם מסכנים, לקחו אחד אצל השני כל אחד, לזה לא היה להם ספרים, אתה זוכר שהם היו הולכים ללמוד לבית כנסת בכדי שיהיה להם ספר, לפעמים לקחו אז כבר לא היה להם. זה לא היה כמו היום שמוכרים בקרן וכל אחד. אבא לא לחינם עשה את זה, הוא כנראה כל כך כאב את זה, כשהוא היה צעיר שלא היה לו אף פעם ספר. וכל מה שהוא קנה היה מדפוס הראשון היה לו. זה שמואל אמר, אתה זוכר עמרם? שמואל אמר שאבא היה לו ספרייה יקרת ערך. זה היה מהדפוס הראשון הרבה. כן. ככה שמואל היה אומר. כן, היו ספרים והיו לו הרבה. אבל לנו בבית היה משהו שמאוד ככה שמחנו הילדים. הוא תמיד חיפש משהו לפצות אותנו על זה שהוא חסר כל כך הרבה בבית. אז ביום שבת הוא היה הולך להתפלל, מוקדם מאוד במניין הראשון, הוא היה חוזר, אז הוא היה נותן לנו נטילת ידיים, והוא היה נותן לנו קפה. כשהוא נתן לנו את הקפה, אז הוא היה מספר לנו סיפור מסיפורי המעשיות.
כל שבת, כשהיינו קטנים. אז אנחנו כל כך חיכינו לשבת, שאתה לא יכול לתאר לך. זה גם כן הצורה שהוא היה מספר. הוא היה מעביר דברים בצורה, וכל כך מונח לי עוד עכשיו, ההרגשה שזה נתן לי, חימם את הלב, ולא יכולנו, כשהוא גמר, היינו תמיד מבקשים ממנו, שיספר לנו עוד קצת. ובבית היינו משחקים, היה הברגר עם היה סיפור העשיר עם הבת, הברגר ואני. אז הילדים היו משחקים עם הברגר, באמת היו ככה דברים שהתבטא בבית על הסיפורים שהיה מספר. לא היה הרבה בבית, לא הייתם שואלים שאלות, הפרענו? עוד איך שאל לו שאלות. אני זוכרת שפעם שכל כך הייתי עם אבא, אבל ראיתי שכולם כבר הולכים לישון ואבא עוד לא הגיע. אז שאלתי את אמא, תראי אמא, כולם באו הביתה, כבר עשו קידוש, כבר אכלו, כבר בירכו ברכת המזון, כבר ישנים, ואבא עוד לא בא. אמא אמרה כך, על אבא אין מערערים. מה שהוא עושה, אז כנראה שכך זה צריך להיות. וככה זה היה. אבל מה אני אומר לכם, ברגע שאבא נכנס והתחיל להגיד את השלום עליכם, שכחנו בכלל מה היה. שכחנו, זה כאילו התחיל הערב. כמו תמיד וכמו אצל כל אחד וכן הלאה. הצורה שהוא היה מעריף עלינו את האהבה, את הצורה, באמת איך הוא היה מסתכל על כל ילד, זה היה מדהים. אני חושבת שזה הדבר שהחזיק אותנו בבית. כי ילדים שסובלים מה שאנחנו סבלנו, ואם הוא לא היה נותן לנו את החום הזה, אני לא יודעת אם היינו יכולים להחזיק מעמד. אני חושבת שגם לאמא. הוא שם לב אליה על דברים וכן הלאה, משהו, ולא בלט לנו, אבל אנחנו ראינו איך הוא מתנהג אליה כשהוא נכנס, השבת שלום שהוא היה הולך להגיד לה, וזה היה מאוד... היחס שלו, זה כל כך חשוב. כן, זה באמת... זה גם כן סיפור מאוד מדהים. אמא שהייתה חולה, אז כמובן הבנות מאוד טיפלו בה. שרה גרה ממול, ואני גרתי בירושלים, והיה לה טיפול יוצא מן הכלל, ויכול היה לצאת מהבית, אבל אבא לא השאיר אותה רגע אחד בבית, הוא פחד שאחותי תצא לילדים, ואמא תישאר לבד בבית. או שהיא תרצה משהו לשתות, וזה לא יהיה ברגע שהיא רוצה, אז הוא היה, הדבר היחידי שהוא היה עושה במשך היום, הוא היה בבוקר הולך למקווה, אחרי המקווה הוא היה הולך לפרשבורג להתפלל שחרית, זאת אומרת בבוקר, ואחר כך הוא היה בביתה ונשאר עם אמא עד הערב שאנחנו הגענו שהוא ילך להתפלל. אז סיפרו לי שהרב מפרשבורג ניגש לאחד החסידים, הוא היה כבר איש מאוד מבוגר גם כן, הוא שאל אותו, תגיד לי, מי היהודי הזה ששם מתפלל? הוא אומר, תעזוב אותו, הוא ברסלב. אז הוא אומר לי, מה אתה אומר ברסלב? תראה לי עוד יהודי אחד בבית הכנסת שהוא מתפלל כמוהו. מה זה ברסלב? אני רוצה להכיר את היהודי הזה. אז הרב אומר, אתה יודע, אז הוא הלך לחפש את הכתובת של אבא, והוא בא לאבא. ואז הוא ישב ודיבר עם אבא, והוא סיפר לו כל כך הרבה סיפורים, אז היה להם שיעור אחד שהם היו לומדים פעם בשבוע, היה בא אליו, ואבא היה מספר לו, מדבר אולי לברסלב או משהו אחר, זה אני כבר לא יודעת בדיוק.
אבל הם היו לומדים ביחד. ואני בבוקר הייתי רצה לאבא. שרה כבר לא הייתה גרה שם, היא עברה כבר דירה, ואני הייתי רצה לאבא, הייתי מביאה לו דייסה, אני יודעת, הבאתי לו אוכל היום, ובאתי, אז ראיתי שהרב ישב, והם לומדים ביחד, ואני מזקתי להם שתייה ומזונות, והגשתי להם, ופתאום אני רואה שאיזה בן אדם מתקרב, אבל לא ידעתי לאן הוא מתקרב, אני הייתי במרפסת של הסלון, אז ראיתי איזה מנהר אדם פרוע, עם חולצה מעל המכנסיים קצרים, כמו בקיבוץ, עם סנדלים. פתאום אני שומעת דפיקה בדלת, ואבא מבקש סליחה, הוא ניגש, הוא פתח את הדלת, ואני רואה, הוא מקבל אותו איזה משול לחם כל כך יפה, ומכניס אותו לחדר אחר, והוא אמר, שמעתי שהוא אומר לו, שמעתי שאתה מקרב אנשים ליהדות, אני מאוד רוצה לבוא, לדבר איתך, לשמוע, יש לי בעיות. אז הוא אומר לו שעכשיו יש לו שיעור עם רב, הוא לא יכול עכשיו לדבר איתו. אבל נקבע זמן, אתה תבוא, אז אנחנו נדבר. אז הם קבעו זמן, והיהודי הזה הלך, הוא ליווה אותו לדרך, שולם עליכם, הכל בסדר. אבל אבא ניגש לרב, והוא ביקש ממנו מחילה על זה שהוא ביטל את זמנו, גם לימוד וזה. אז הוא אומר לו כך, כזה מחוצף, איך הוא בא ליהודי כמוך, בלי כיפה, בצורה כזאת, איך אתה יכול? פשוט אתה מפתיע אותי. הוא אומר, מה? ברוך השם אז היית וילר היידיש וורט. ככה אמר, אתה שומע? זה דבר ענק. ואני מבינה זה, ברוך השם, שהוא רוצה לשמוע את דבר השם. הוא חזר בתשובה, אני חושב שעכשיו הוא בארצות הברית. ואחר כך האישה לא רצתה לחזור בתשובה, הוא חזר בתשובה והוא כבר היה עם פיות ועם זקן, הוא עוד לא הלך עם הארוך, אבל לא עם קצר, אתה יודע, ככה היה מגיע לאבא. הוא סיפר שאשתו לא רוצה לחזור בתשובה והוא רוצה להתגרש ממנו. הוא אומר לו שהיא תבוא. הוא רוצה לדבר איתה. אז הוא הביא אותה, ופעם ראשונה הוא דיבר איתה, אז הוא אומר, באמת הוא יהודי מיוחד, אבל אני רוצה עוד פעם לבוא אליו. בפעם השנייה היא אמרה לו שהיא חוזרת בתשובה. ואז באמת היו להם 8 ילדים, ומצבם היה מאוד קשה ודחוק פה. מאוד התעוננה אשתו, והיא לא כל כך יכלה לעמוד בזה. אז היא נסעה למשפחתה בארצות הברית. היא הייתה כנראה מארצות הברית שהיא באה לקיבוץ. אז הם חזרו, מאז לא שמעתי, יכול להיות שהם כבר פה ואני... אבל ככה הם היו בני בית, הם היו באים הרבה מאוד. זה היה זמן לא ארוך, כי אבא אחר כך הלך לבית אבות. אז זה התנגש, אז ככה שזה קצת, אבל ככה הוא ידע שפה של כל אדם. זה מדהים היה. הוא ידע לדבר עם האישה הזאת. מצד שני זה שזר. כן, לשמוע את הדבר הזה, זה לא מדהים. יש לי חברה שהיא תעיד. היה בצלאל לנדאו, אתה יודע מי זה? שהוא כתב... סופר בעבודיה. נכון. אז בצלאל, יש לי חברה שהיא לנדאו. זאת אומרת, שני האבות היו אחים, הוא בן דוד שלה. הם במשפחה רבנית. כן. אז ככה אני יודעת את הסיפור מהחברה שלי, לא משזר. אז אני הייתי אצל החברה, וככה ישבנו ודיברנו, כשהלכתי, הוא אמר, אני לא הייתי בטוח, אז אני לא יכולתי לבוא לשאול אישה את הבת של סולבר.
אבל אבא שלה חסיד ברסלב, הוא אומר, כן. אז הוא אומר, הייתי אצל שזר, ושזר אמר לי שהוא האיש הכי חשוב בירושלים. היא סיפרה לי את זה. יש דברים מדהימים. אם אני אזכר, אני יכולה לזכר ב1,001 דברים שהם מדהימים, ממש.